אחים יקרים ואהובים שלי, אנחנו נדבר היום על נושא מאוד חשוב, איפה הלב שלנו נמצא. כלומר, משהו שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו, מכל אחד ואחד מאיתנו, וזה יציאת מצרים. יציאת מצרים לקח 10 מכות, אנחנו בפרשת יציאת מצרים, שבני ישראל יצאו ממצרים, לקח להם כל כך הרבה זמן עד שיצאו ממצרים, אחת מהסיבות כדי שיהיו רוצים לצאת ממצרים. חלק גדול מעם ישראל לא רצה לצאת ממצרים. היה להם נוח להיות עבדים. עבד, לא צריך לקנות במכולת, לא צריך לדאוג לשום דבר. אבל הבית שלא צריך לדאוג לו להכל. חלק גדול מעם ישראל לא רצה לצאת ממצרים. וכתוצאה מכך שלא רצו לצאת ממצרים, הקדוש ברוך הוא לא יכול היה לגאול אותם. אפילו שהוא רצה לגאול אותם, הוא לא יכול היה לגאול אותם. היום נדבר, אחים יקרים, על משפט מאמר חז"ל, מה שאומר הזוהר הקדוש, אין דבר העומד בפני הרצון. הזוהר אומר את זה בלשון קצת שונה. על הזוהר הקדוש אומר, כל מילה דעלמא תליא בראותא דליבא. בעברית פשוטה, כל ענייני העולם הזה תלויים ברצון האדם, ברצונו של האדם. כלומר, אם אדם מאוד רוצה דבר מסוים, ורוצה להגיע למדרגה מסוימת, ורוצה להשיג דבר מסוים, בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא יזכה אותו להגיע לדבר הזה. אבל אם בן אדם מוכן גם להקריב על זה, זה הכוונה. מה זה מוכן להקריב על זה? אדם שעכשיו רוצה למשל להיות תלמיד חכם, רוצה להיות תלמיד חכם, רוצה לשבת וללמוד תורה ולהיות תלמיד חכם, אבל הוא לא מוכן להקריב, הוא לא מוכן לעשות את ההקרבה הזו של עמל התורה, של לשבת ולעמול יומם ולילה, והגית בו יומם ולילה, ללמוד, גם כשכולם משחקים, כשכולם מטיילים, כשכולם עושים דברים אחרים, הוא מעדיף לשבת וללמוד. אדם כזה שאין לו בתשוקה שלו, ברצון שלו האמיתי, להגיע למדרגה כזו, הוא לא יזכה לזה בסופו של דבר. אלף, המדרש אומר, 1,000 נכנסים לבית המדרש, 1,000 אנשים נכנסים לבית המדרש, אחד יוצא תלמיד חכם. מתוך ה-1,000, רק אחד יוצא תלמיד חכם. מה מיוחד באחד הזה, שהקדוש ברוך הוא מזכה אותו לצאת תלמיד חכם? אותו דבר, איש עסקים. אדם יוצא לעולם הפתוח להיות איש עסקים. כמה אנשים נכנסים לאנשי עסקים? אחוזים בודדים מצליחים בעסקים. כלומר, 1,000 אנשים נכנסים עכשיו להיות אנשי עסקים, קונים, מוכרים, מביאים, מייבאים, מייצאים. אתה יודע, נכנסים לעולם העסקים. 1,000 אנשים נכנסים לעולם העסקים, אולי 10 מהם יהיו אנשי עסקים מצליחים. כלומר, יהיה להם פרנסה בשפע גדול וכו'. במה, מי מחליט אם יהיה לך הצלחה או לא יהיה לך הצלחה? בורא עולם, השתבח שמו לעד. בורא עולם, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד. פתחת עכשיו אפליקציה חדשה. במה זה תלוי? פתחו עכשיו אפליקציה חדשה, מדהימה ויפה, הנחת אחי קוראים לה. הנחת אחי, אפליקציה שמזכירה לכל בן אדם, האם הוא הניח תפילין היום או לא הניח תפילין היום. מה זה, סטארט-אפ עולמי. לכל האנשים, אתה יודע, פחות דתיים, לא כל כך זה, שבבוקר קצת ממהרים לעבודה ולא מספיקים, אז יש להם עכשיו, ברוך השם, תזכורת בטלפון. שהבן אדם עכשיו רוצה, הוא נגיד בשעה 10 לא הניח תפילין, יש לו תזכורת, כל יום בשעה 10, אפליקציה מצלצלת לו, אומרת לו, אחי, הנחת היום או לא הנחת היום? לא הנחת, אומרת לו, טוב, מתי אתה רוצה שנזכיר לך עוד פעם? נזכיר לך בשעה 11, בשעה 12, בשעה 1, בשעה 2, עד שקיעת החמה. וככה, ברוך השם, אפליקציה הזו, ברוך השם, הורידו ממנה כבר 20,000, נכון? 20,000 הורדות. זאת אומרת, 20,000 יהודים תוך 4 ימים, ברוך השם, משתבח שמו לעד, כבר הורידו, הם אומרים לך במילים פשוטות, אחי, אני רוצה להניח תפילין, אני רוצה להניח תפילין, אני רק צריך מישהו שיזכיר לי, מה שנקרא שיהיה עליי נודניק, שיזכיר לי כל הזמן להניח תפילין. אז הנה, מזם של שני אנשים בעלי תשובה שמתחזקים ומתקרבים לבורא עולם, ורוצים את זה מאוד. אני בטוח שיהיה לכם קשיים לעשות את זה. היה קשיים, הרבה כסף, הרבה מכשולות, הרבה זה, אמרו לך, חבל לך על הזמן, זה לא יעבוד, זה כן יעבוד, מכשולות. מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא ייתן לך להצליח בדבר גדול? אותו דבר אם אתה רוצה להיות מזכה הרבים. זו אותו דוגמה, אותו דוגמה, כן? אתה רוצה עכשיו לעשות משהו, אני טוען תמיד, תשמעו אותי רגע למי שעכשיו עדיין לא הקשיב. עוד 50 שנה, הרב לניאדו, יזכרו אותך בעולם הזה או לא יזכרו אותך בעולם הזה? עוד 100 שנה. הנכדים, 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 היה לנו פעם סבא. אני רוצה שבעזרת השם בעוד 100 שנה, מישהו יעבור פה בבני ברק ויגיד, פה גר הרב לניאדו. עוד 100 שנה בעזרת השם. זה המטרה של כל אחד, להשאיר חותם בעולם. אתה צריך להשאיר חותם בעולם, להיות בן אדם מיוחד. לא להיות בן אדם כלומניק, סליחה לביטוי, עשה את תפקידו בעולם והלך ולא השאיר חותם בעולם. בן אדם צריך לשאוף להשאיר חותם בעולם הזה שהוא נמצא בו. אתה מבין, אליהו היקר? להיות בן אדם מיוחד.
להיות בן אדם שעשה פה מעשים מיוחדים וגדולים, כדי שבעזרת השם יתברך, הנכדים שלך והנינים שלך יגידו, היה לי סבא גדול, היה לי סבא מיוחד, יש לי אבא מיוחד, שמה שנקרא, אתה תהיה לשם ולתפארת בעיני העמים, בפי כל העמים, שתהיה בן אדם מיוחד. כדי להיות אדם מיוחד, אתה חייב לעשות דברים מיוחדים. אתה חייב לעשות פעולות מיוחדות, לזכות את הרבים, להיות צדיק במיוחד. אז אני רוצה ביחד איתכם ללמוד היום מה כוח הרצון של האדם. כוח הרצון של האדם יכול להשיג. אם יהיה לכם רצונות טובים, יהיה לכם הצלחות טובות בחיים שלכם. וגם אותו דבר בעניינים כספיים. אם אתה תרצה להיות רק שיהיה לך כסף כדי שיהיה לך נוח, יכול להיות שתשיג, יכול להיות שלא תשיג. אבל אם תרצה לעשות עם הכסף שלך דברים טובים, אני אומר למשל, בן אדם כמו אליהו הצדיק, כמו איתמר, כמו בן אדם שעובד למחייתו, וברוך השם משתדל לעשות רצון השם יתברך. לא, הוא לא יושב כל היום ולומד, כי הוא לא יכול כרגע לשבת וללמוד. אבל הוא חי, הוא עובד, הוא מביא פרנסה הביתה. החלום שלך צריך להיות שאתה לא תהיה בן אדם שמפרנס רק את עצמך. אתה צריך להיות בן אדם שמפרנס גם את האחרים. כלומר, שיהיה לך אפשרות להחזיק אברך אחד בחיים שלך, שיהיה לך אפשרות להחזיק, לתרום בניין, חלק מבניין, חדר בבניין, שיהיה לך עם הכסף שלך פעולות גדולות שאתה עושה למען אחרים. כלומר, לא רק מפרנס את עצמך, לא רק דואג לפרנסה של הבית שלך, אלא גם דואג לפרנסה של אחרים. שיהיה אני אחד בעולם שאתה שותף איתו. שתהיה משפחה אחת של עניים, שאתה תהיה שותף איתם. שאתה נותן לו ארוחת צהריים כל יום. אתה מחזיק ארוחת צהריים כל יום לבן אדם עני, שיוכל בעזרת השם, מהכסף שלך, לאכול כל יום ארוחת צהריים. אם אתה יכול, אתה והוא והילדים שלו, עוד יותר טוב. תשאף להיות גדול. תשאף להיות גדול, תשאף להיות בן אדם מיוחד. אל תישאר בן אדם קטן. בן אדם אנונימי, בן אדם שלא עושה דברים טובים לאחרים. כי החשבון הוא פשוט. תראו אחים יקרים שלי. מידה כנגד מידה. אמרתי לכם את זה כמה פעמים. מה זה מידה כנגד מידה? אם אני דואג רק לעצמי, יש הרבה קטגוריה על התפילות שלי שאני מתפלל לקדוש ברוך הוא. למשל, אדם שרוצה להיות תלמיד חכם. מה זה תלמיד חכם? שכולם יקראו לו כבוד הרב. שכולם יקראו לו הגאון הגדול. שהוא ידע את כל השס בעל פה, את הלללללללללל. לא, כל הכבוד. הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יהי רצון מלפניך שתזכה אותי להיות תלמיד חכם גדול. בחור ישיבה עכשיו מתוק וצדיק, כמו שאני רואה פה הרבה בחורי ישיבה, שרוצים לגדול בתורה ויראת שמיים. אתה רוצה להיות בעזרת השם גדול בתורה ויראת שמיים. אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תזכה אותי להיות תלמיד חכם. בא המקטרג על התפילה שלך ואומר, ריבונו של עולם, זה אגואיסט זה. כל הסיבה שהוא רוצה לעשות, הוא רוצה להיות תלמיד חכם, הוא רוצה שיקראו לו כבוד הרב. הוא רוצה שיקראו לו הגאון. הוא רוצה שיעמדו בפניו כשהוא נכנס. הוא רוצה שיתנו לו כבוד בכל מקום שהוא הולך. הוא רוצה להגיע למסעדה ולקבל ארוחה בחינם. למה? הוא הרב הגדול. איזה כיף, להיכנס למסעדה, לא לשלם, לאכול. יש איזה אחד במיאמי, חמודי, אני לא רוצה יותר מדי לפרסם אותו. אבל הוא ערבי. יש לו מסעדה כשרה במיאמי. הייתי עכשיו במיאמי, ברוך השם, זכרנו למסור שם כמה שיעורים. הוא רק רואה אותי, אומר כל הזה, שום דבר. יושב, קח, ממלא את השולחן, ממלא את השולחן, אוכל כשר למהדרין, מה שבית יוסף, בית יוסף, הכל בחינם. אז יש כאלה אומרים לך, אני רוצה להיות רב. למה אני רוצה להיות רב? אני רוצה לשבת במסעדה, שיפתחו לי שולחן ויתנו לי מה שאני רוצה. אומר המקטרג עליי, באותו בן אדם, ריבונו של עולם, אל תיתן לו כלום. זה אגואיסט זה. זה רוצה רק לטובת עצמו. הוא לא מחפש טובת אחרים, הוא מחפש את טובת עצמו. אם הוא מחפש את טובת עצמו, למה שאני אתן לו? כי הוא רק רוצה לטובת עצמו. בן אדם עכשיו שחושב רק על פרנסת ביתו, אומר, ריבונו של עולם, תן לי פרנסה, תן לי פרנסה, תן לי פרנסה, תן לי פרנסה. למה אני אתן לך פרנסה? כדי שיהיה לי בית יפה, כשיהיה לי אוטו יפה, כשיהיה לי בגדים יפים, שיהיה לי דברים טובים. אומר המקטרג, ריבונו של עולם, לא מגיע לו. למה? הוא אגואיסט, הוא חושב רק על עצמו. אבל אם אתה בא ומתפלל לא רק על עצמך, ריבונו של עולם, תן לי פרנסה, אני אחזיק אברך. שאברך יישב ילמד תורה עליי, אני אחזיק אברך שישב ילמד תורה, אני אדאג לו לפרנסה שלו, אני בחגים אשלח לו מתנות. אני כל פעם שהילד שלו יהיה לו בר מצווה, אני אלך ויעזור לו בבר מצווה של הבן שלו. אני רוצה להחזיק אברך תלמיד חכם שישב וילמד בזכותי, תן לי פרנסה שיוכל להחזיק אחרים. מה המקטרג יכול לקטרג עליך? שלא מגיע לך? נכון, לא מגיע לי, אני עושה את זה בשביל אחרים. אותו דבר, אישה שרוצה להתחתן. אישה שרוצה להתחתן, מה תעשי אחרי החתונה? אם את אומרת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני אביא הרבה ילדים,
שאני אגדל ילדים, אני אשלח אותם לתלמודי תורה, אני אעשה לך בנים תלמידי חכמים, אני אארח בבית שלי בנים, בנות שמתחזקים, שמתקרבים לעבודתך יתברך, אני אחזיק את בעלי שישב, ילך כל יום וישב ללמד תורה, בין ביום, בין בלילה, מתי שהוא יוכל, אני אשלח אותו ללמוד תורה. מה המקטרג יכול להגיד עלייך? הוא לא יכול להגיד עלייך כלום, לא מגיע לך? נכון, לא מגיע לך. אל תעשה זה בשבילי. למענך. אז זה מה שאנחנו אומרים בסוף התפילה. עשה למען שמך, עשה למען ימינך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך וכולי. מה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא? 19 תפילות ביקשנו ממך, 19 בקשות, 19 ברכות ביקשנו ממך. ריבונו של עולם, אל תעשה זה בשבילי. עשה למענך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך, עשה למינך. כלומר, ריבונו של עולם, תן לי בריאות, הבריאות שלי תעשה טוב. למי תעשה טוב? לעמך בית ישראל. הטוב שלי, השמחה שתהיה לי בחיים שלי, תעשה טוב לאחרים. ממילא אם אני מבקש עכשיו בשביל אחרים, אני רוצה לעשות דברים טובים לאחרים, אומר הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מרוויח מזה, הקדוש ברוך הוא מרוויח מזה. אם יהיה לי כסף, יש הרבה אנשים שלא מבינים, כסף זה פיקדון, יש באנשים שהם כספומט. אתה יודע מה זה כספומט? יש אנשים שהקדוש ברוך הוא נותן להם כסף, לא בגלל שמגיע להם כסף. הקדוש ברוך הוא נותן להם כסף בגלל שלאשתו מגיע כסף, לילדים שלו מגיע כסף, ולעניים מגיע כסף. אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, הוא לא מגיע לו כסף. מאיזושהי סיבה, אני לא יודע למה. אבל לא מגיע לו כסף. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לו כסף, לא בשבילו, בשביל שלאשתו יהיה כסף בנחת, לילדים שלו יהיה כסף בנחת, ולעניים יהיה כסף בנחת. מה עושה אותו בן אדם? נהיה קמצן. יש לו הרבה כסף, 300, 400, 500, מיליון שקל, 2 מיליון שקל, 3 מיליון שקל. הקדוש ברוך הוא מוסיף לו ומוסיף לו ומוסיף לו. הבן אדם הצדיק הזה, במקום שייתן לאחרים עוד, שיוסיף להרבות חיל, שהרבה במעשים טובים, וייתן דברים לאחרים, הוא מתקמצן על אשתו, הוא מתקמצן על הילדים שלו, הוא מתקמצן על איך קוראים לזה, על העניים, לא נותן לעניים את מה שצריך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מעביר את הכספומט ממנו, מעביר אותו למישהו אחר. הוא מועל בתפקידו. כל הסיבה שנתתי לו כסף, כדי שיוכל לחלק לאחרים, הוא לא מחלק לאחרים. לכן כשאני מבקש מהקדוש ברוך הוא כסף, אני אומר לו, ריבונו של עולם, אל תזכה אותי להיות בן אדם גדול, וכל בחורי הישיבה ששומעים אותי עכשיו, אני מפציר בכם, תשאפו להיות גדולים, תשאף להיות רמטכ"ל, כמו שאמר נפוליאון, הרב עובדיה תמיד היה מספר את זה, שנפוליאון היה נכנס לחדר של כל הגנרלים שלו, הוא היה אומר, מי שלא רוצה להיות נפוליאון, שיצא מהחדר. מי שלא רוצה להיות גדול כמו נפוליאון, מפקד הצבא הצרפתי, מה שנקרא המנהיג הבלעדי של הצבא הצרפתי, שיצא מהחדר. למה? אם אתה שואף להיות נפוליאון, אתה תהיה הסגן שלו, או שתהיה מפקד גדול אצלו. אם אתה שואף להיות מפקד גדול אצלו, אתה תהיה מפקד זוטר. אם אתה שואף להיות מפקד זוטר, אתה תהיה חייל רגיל. אם אתה שואף להיות חייל רגיל, לא יצא ממך כלום. לא יצא ממך כלום. למה? החיים שלך היו מבוזבזים. כל אחד ואחד מכם, כל בחורה שיושבת ושומעת אותי עכשיו, כל אחת מכם שרואה אותי עכשיו, כל אחד מכם אחים יקרים, אם אין לכם שאיפות למצוינות, שאיפות להיות אנשים גדולים, אל תהיה פרפקציוניסט, אבל תרצה להיות בן אדם גדול. תרצה להיות משהו מיוחד. היום אנשים לצערנו הרב סובלים, אין להם יכולת שלום בית, קשה מאוד. אני אומר לכם, אתם לא יודעים כמה רבנים צריך בעם ישראל. אתם יודעים כמה רבנים צריך בעם ישראל? אין סוף הרבנים. למה? כל כך הרבה אנשים יש להם בעיות. רק שלום בית, רק בעיות בשלום בית, אין מספר לאנשים שחיים היום, לזוגות שחיים ביחד, ורע להם ביחד. לא טוב להם ביחד. כמה אנחנו צריכים אתכם, בחורי החמד, צדיקים, אנשים חכמים, שהקדוש ברוך הוא נתן לכם חוכמה, נתן לכם בינה, לכן אתם יודעים. לך תעזור לבן אדם, תעזור לו בשלום בית, תן לו הכוונה, תן לו עצה, תן לו תבונה, איך לעשות דברים טובים. כמוך שעושה אפליקציות שעוזרות לאנשים, וזו האפליקציה הראשונה, אחי. זה הדבר הראשון שאתה עשית. אתה תראה בעזרת השם, אתה תעשה עוד דברים טובים לעם ישראל. תלוי לאן אתה רוצה להגיע, אחי. אם אתה אומר, מספיק לי אחת, עשיתי את שלי, אומר לך, הקדוש ברוך הוא, שם אני אשאיר אותך. אתה רוצה לגדול יותר? זה רק ההתחלה. אני רוצה להצליח יותר, אני רוצה לעשות דברים טובים לעם ישראל. מצאתי חיבור טוב לנשמה שלי, נכון שיש לך סיפוק עכשיו? סיפוק שאין אותו בשום מקום בעולם, נכון? יותר מכסף, יותר משאר דברים. סיפוק זה מתנה גדולה, עשיתי משהו בעולם. בעוד 30 שנה, השם שלך ייזכר לזיכרון עולם, בעזרת השם בהיסטוריה היהודית. השם שלך ייזכר בזה, עשית דבר גדול, ברוך השם. אבל, דע לך אחי, אין לשבת, העולם הזה זה עולם של עבודה, כל הזמן ממשיכים, מייצרים, כל פעם עובדים, עושים דברים חדשים, מתקדמים, כל בן אדם צריך להתקדם בחיים שלו. להתקדם בחיים שלך זה אומר שאתה צריך עכשיו, סיימת דבר אחד, next one, הבא בתור. יש עוד רעיונות. יפה מאוד, ככה צריך להיות, בדיוק, ככה צריך להיות. כלומר,
עשית דבר גדול אחד, אני רוצה עוד דבר גדול. אני רוצה בעזרת השם אותו דבר כמו איש עסקים. בעסקים, קנית בניין, מכרת בניין, השתבח שמולד, עשית מיליון דולר, שתי מיליון דולר. יפה מאוד, חבילה יפה. מה אתה אומר? זהו, אני אלך עכשיו, יישב, ינוח, לא יעשה כלום, ילך לים? לא, אחי. עכשיו אתה תלך, תעשה עוד דברים, עוד מיליון, עוד שני מיליון, עוד ארבע מיליון. בן אדם ככה גודל, נהיה מיליארדר, נהיה בן אדם גדול. להבדיל, אלפי הבדלות, גם בתורה, במצוות ומעשים טובים. אדם ששואף להגיע למקומות גבוהים, אדם ששואף להגיע לכל ישראל בעזרת השם, שהדרשות שלו, כל יהודי בעולם ישמע אותם, שיהיה לו תועלת, שהוא ייכנס לליבותם של עם ישראל, והוא מוכן להקריב על זה, זה שני דברים שהוא מוכנים. קודם כל שאיפה, ואחרי זה רצון. יש בן אדם שיש בו רצון אז לעשות טוב. רצון אז לעשות טוב. עכשיו אני אומר לכם, אחים יקרים שלי, העולם הזה לא ייתן לכם סיפוק. מי שיש לו רצון אז להיות מיליונר, זה לא יספק אותך, אחי. הרב דוד פריאוף היה איתי עכשיו במיאמי, פגשנו הרבה אנשים. מיאמי זה לכאורה אחד המקומות הכי יפים בעולם. מכל העולם כולו באים לחופש במיאמי. מזג אוויר גן עדן, חופי ים, הכל יפה. תורה, יש שם מסעדות כשרות, הכל, בתי כנסת, בתי מדרש. ברוך השם יש שם הכל. הקדוש ברוך הוא חנן אותם בברכות. אבל סיפוק יש? התשובה היא לא. אתם רוצים להיות מסופקים? רק מי שיעשה דברים לכבוד השם יתברך. הנשמה שלך תהיה מסופקת. מהדברים הטובים שאתה עושה, מהמצוות, מהזיכוי הרבי, מהצדקות שתחלק, מהלימוד תורה שתלמד את האחרים, ככה תוכל לגדול. אם יש לך שאיפה להיות אחד כזה, ויש לך רצון אז להגיע לזה, אני רוצה להגיע לשם. אני באמת רוצה להגיע לשם. אני רוצה לעשות טוב ליהודים. אני רוצה שהדברים שלי יעזרו טוב ליהודים בכל מקום שנמצאים. כלומר, אם בא לי יהודי, ואני אומר לכם את זה, אני לא מתבייש בזה, אני לא מתגאה בזה, חס ושלום. בא לי יהודי ואומר לי, הצלת לי את החיים. שינית לי את החיים, אני לא אומר לו את זה. אבל אני רוצה להגיד לו, אני יודע, לכך התכוונתי. לכך התכוונתי, מה זה לכך התכוונתי? אני רוצה לשנות לאנשים את החיים. זה לא שאני מתגאה בזה שזה שלי, זה השם נותן את זה. המילים שיוצאות לי בפה עכשיו, שאני מדבר איתכם, בורא עולם נותן לי את המילים. לפעמים יוצא מילים טובות, לפעמים יוצא למילים לא טובות. אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה, ואני אומר לכם את זה בוודאות, אני אומר, מדבק מעומק ליבי, אני רוצה לעשות לך טוב, שהחיים שלך ישתנו לטובה, שיהיה לך חיים שמחים יותר, עם אמונה יותר, עם ביטחון יותר, עם אורך, עם כסף יותר, עם פרנסה יותר. אני רוצה לשנות את האנשים את החיים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לשנות את האנשים את החיים? אני אעזור לך לשנות לאנשים את החיים. אתה לא תרצה, לא תגיע למה שאתה רוצה. לא תגיע למה שאתה שואף, אם אתה לא באמת רוצה. אני אסביר לכם מה הכוונה של רצון, אבל קודם כל ניגע בנקודה של שאיפה. בת ישראל יקרה, אם את שואפת להיות אישה מיוחדת, אימא לתלמידי חכמים, אישה של תלמיד חכם, או אישה של בן אדם גדול, לא בן אדם רגיל, בן אדם גדול, בן אדם גדול זה בן אדם שעושה פעולות למען עם ישראל, שיוצא מהבית שלו והוא מזכה הרבים. מתניה, מזכה הרבים זה אחד שעושה דברים גדולים למען עם ישראל. תשאף להיות כזה? תרכיב על השאיפה הזאת, את הרצון האז, כלומר, מסירות נפש. אין כזה דבר קשה לי, לא הולך לי, לא נעים לי, לא בסדר, לא ככה. אני רוצה להיות מזכה הרבים, אני רוצה להיות אדם גדול, אל תתבייש בזה. לא אדם גדול כדי שיקראו לך רב או שיתנו לך ארוחות חינם, לא אחי. כדי לשמח את אבא שבשמיים, את בורא עולם משתבח והתעלה שמו לעד, כדי לעשות טוב בעם ישראל, שאיפה. שאיפה טובה. כל אדם, אתן לכם דוגמה, שלום בית. שלום בית, אני שואף להגיע למצב שאשתי תגיד לי שאני הבעל הכי טוב בעולם, שאני משמח אותה 100%, מקסימום מה שנקרא. אני שואף לזה. למה אני שואף לזה? כי השם רוצה את זה. השם רוצה שאני אעשה טוב לאשתי, שאני אהיה בעל טוב אליה, שאני אכבד אותה, שאני אתן לה את החום והאהבה שהיא צריכה. אני יודע שהשם רוצה את זה, אני רוצה, אני שואף להגיע לשם. לא הגעתי לשם אולי, יש פעמים שאני עושה טעויות, יש פעמים שאני לא בסדר, אבל אני באמת רוצה להיות כזה. אותו דבר אבא לילדים שלי. אני רוצה להיות אבא טוב לילדים, לתת להם את המקסימום בעולם הזה, שייתן להם לגדול ולהתפתח, להיות הילדים. לא יודע אם יהיו הכי טובים בעולם, זה כבר לא תלוי בי, זה תלוי בהם. אבל אני מבחינתי נותן להם, אני רוצה לתת להם את המקסימום שיגדלו הכי טוב שאפשר. שיעשו את הכי הרבה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אתם שואפים לזה, אחים יקרים שלי? אם תשאפו לזה, יש סיכוי שתגיעו לזה. תלמיד חכם, תמיד כשלמדתי סוגיה בגמרא, תמיד הייתי במצב של אומר לעצמי, מה יקרה אם מישהו יבוא וישאל אותי? הייתי עונה לטלפונים מהבוקר עד הלילה.
מהבוקר עד הלילה. שאלה כזאתי, שאלה כזאתי, שאלה כזאתי, שאלה כזאתי, שאלה כזאתי, שאלה כזאתי. שאלה בחושן משפט, שאלה באבן העזר, שאלה ביורה דעה, באורח חיים, שאלה בכל חלקי השולחן ערוך. כשאני למדתי, שאפתי להיות גדול בתורה. מה זה להיות גדול בתורה? אבל הקדוש ברוך הוא בוחן לך את הלב, למה אתה רוצה להיות גדול בתורה? למה אתה רוצה שיקראו לך הרב? האם אתה רוצה שיקראו לך הרב ויתנו לך כבוד, או שאתה רוצה לעזור לבני אדם? אם אתה שואף ללמוד תורה ולהיות גדול בתורה, כדי שתוכל לעזור לבני אדם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אזכה אותך, אני אתן לך את זה, כי השאיפה שלך היא טהורה ונקייה. אז זו הנקודה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה הערב. שאיפות. שאיפות זה משהו שיוביל אתכם בחיים שלכם. בחורה שעדיין לא כל כך צנועה, אם יש לה שאיפה להגיע לדרגת צניעות מסוימת, והיא תוסיף על זה רצון עז להגיע לדבר מסוים, בעזרת השם יתברך היא תגיע לשם. אין ספק שהיא תגיע לשם. אין דבר העומד בפני הרצון. אבל אם אין שאיפה, אין רצון, אין שום דבר. אם אתה תישאר ככה, כזה בן אדם קטן, מתפלל תפילה, 3 תפילות ביום בבית, מניח תפילין, לאוכל את זה, לא רוצה להתקדם, לא רוצה לעלות מדרגה, להגיע למצב שהוא מתפלל גם במניין, להגיע למצב שהוא גם לומד תורה כל יום, להגיע למצב שהוא מזכה את הרבים, להגיע למצב שהוא עושה דברים גדולים למען עם ישראל, הוא לא שואף לזה, הוא לא יגיע לזה. הוא לא רוצה את זה, הוא לא יגיע לזה. אני עכשיו, אחים יקרים שלי, אומר לכם עכשיו דבר פשוט. פרנסה. יש לכם שאיפות בפרנסה? יכול להיות שאתה בן אדם שאומר, מספיק לי 10,000 שקל בחודש וזהו. זה לא טוב. זה לא טוב. זה אגואיסטים. ולצערי הרב, לצערי הרב, הרבה אנשים שאין להם פרנסה, אין להם את המתנה הזו, את הזכות הזו שמגיע להם פרנסה, והם לא מבינים שהם יכולים להפך את זה. הם יכולים להפך את הפרנסה שלהם על ידי שהם ישתפו את הקדוש ברוך הוא בתוך הפרנסה שלהם. לכן אני אומר לכם תמיד, גם בפרנסה תשאפו בעזרת השם, אני אולי נשמע לכם קצת עוזה, אבל מאוד שהייתי צעיר, היה לי חלום לפתוח כולל. מאז שהייתי צעיר, היה לי חלום לפתוח כולל. מה זה חלום לפתוח כולל? שאני אוכל להחזיק עוד אברכים שיושבים ועמלים בתורה. שאני אוכל להחזיק תלמידי חכמים שיושבים ולומדים תורה, שאני אוכל לעזור להם בכסף. והקדוש ברוך הוא הגשים לי את החלום, אולי לא ב-100%, כי עדיין אני רוצה יותר, אני שואף ליותר, אני חושב שאפשר יותר, כי הקדוש ברוך הוא יכול יותר. אבל ברוך השם, אני רואה בחושך שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי, רציתי, שאפתי, נלחמתי, והקדוש ברוך הוא נתן את הברכה. כי בסופו של דבר זה לא תלוי בנו, אחים יקרים שלי. ההצלחה שלכם בחיים לא תלויה בכם. אם יהיה לכם כסף, לא יהיה לכם כסף, יהיה לכם הצלחה, לא יהיה לכם הצלחה, זה לא בידיים שלנו בכלל. זה חלום. הקדוש ברוך הוא, המקום הזה שהזכרנו אותו, יכול, אם לא הייתי מזכיר את המקום הזה, איפה הייתי היום בכלל? פתאום הקדוש ברוך הוא הביא לנו את המקום הזה של יביע עומר, ומפה השתנה הכל, כל החיים שלי השתנו. נפתח כולל, נפתח בית מדרש, נפתח ככה, נפתח ככה, נפתח ככה, ולאט לאט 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 דברים ברוך השם מתחברים ומתפזרים. הקדוש ברוך הוא מנהיג את הבירה, הוא מנהיג את הכל. אילולא שהקדוש ברוך הוא עכשיו עוזר לך, שום דבר בעולם לא היה קורה. אלא מה? מה החלק שלנו בזה? אז נקודה ראשונה, אחים יקרים שלי. אתה שואף להיות רמטכ"ל או שואף להיות חייל רגיל? כל אחד צריך לשאול את עצמו את השאלה הזאת. מה אתה שואף להיות? אדם גדול, אדם מיוחד, אדם שיתייעצו בחוכמה שלך, שישתמשו בך, אדם שאשתך תוכל להישען עליך, אתה תהיה גבר שבגוברים, לא תהיה כזה, אתה יודע, קשה לי, לא הולך לי, רע לי, טוב, בכל היום מתלונן, כל הזמן בן אדם שחס ושלום, תהיה גבר שבגוברים, שלמישהו תהיה בעיה, יהיה לו כתובת אליך בבית, שיבוא אליך הבית, אתה תעזור לו, אחי. למה? כי אתה גבר. אתה אדם גדול, אתה אדם חזק, אתה אדם גיבור, אתה אדם חכם, אתה אדם עם עצה, תבונה, חוכמה, בינה, ודעת, אתה יודע לכוון, לעזור לאנשים, בית חולים, מה שצריך בן אדם, אתה תהיה שם לעזור לו. אם אתה שואף להיות בן אדם גדול, לכל בחורי ישיבה, אני רואה שיש פה ברוך השם הרבה בחורי ישיבות. מינימום מורה הוראה. שמעתם מה אני אומר לכם? מינימום מורה הוראה. מה זה אומר מורה הוראה? בקיא ב4 חלקי שולחן ערוך. אורח חיים, יורה דעה, אבן העזר וחושן משפט. שישאלו אותך שאלה בכל 4 חלקי שולחן ערוך, אתה יודע לענות. שמעתם? זה השאיפה שלכם. לא להיות אחד, מיישיב בישיבה. מיישיב בישיבה זה בסדר, זה יפה. שף גבוה, תעלה, זה תורת המספרים. אתם זוכרים איזה תורת המספרים? כמה שמספר שלך יותר גבוה, השתבח שמולד בורא עולם שולח יותר. תרים את המספרים שלך. תרים אותם לגבהים יותר גבוהים. עוד פעם, הכל בשמחה, בלי לחץ. אם אני אומר לכם עכשיו להיות מורה הוראה, אל תיכנסו עכשיו לבית המדרג, כמו משוגעים, תגידו, אני רוצה להיות מורה הוראה, בסוף תשתגעו לי, יש אנשים הגיעו לבית חולים למשוגעים בסוף, לחולי רוח מסכנים, לחולים בנפש,
למה? הוא נכנס לבית המדרש, הוא אומר, אני רוצה להיות הרב עובדיה. לומד, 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 לא אוכל, לא יושן, לא שותה, לא כלום, לא יובל, לומד, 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 עד שבסוף הוא מתמוטט, מתחיל הזיות, מתחיל בלגן, מתחיל זה, לוקחים אותו, מאשפזים אותו, והשם ירחם בסוף מה יצא ממנו. הכל בשמחה, הכל בנחת, הכל באהבה, לומדים תורה מתוך אהבה, מתוך שמחה. בחור ישיבה שלומד בישיבה חייב לשאוף להגיע לגדולות. תשאף להגיע לגדולות. תעשה הקרבה. הקרבה זה אומר, אם יש לך עכשיו יצר הרע, לרוץ לפה, לרוץ לשם, נותן לו בעיטה ליצר הרע, אני יושב ולומד תורה. אני לא מוותר, יש לי חברות הקבועה, יש לי חברות עוד קבועות, אני יושב ולומד איתם. אני לא מוותר על השעות של הלימוד תורה שלי. הקדוש ברוך הוא יראה את הרצון שלך, יפתח לך מעיינות החוכמה. יפתח לך מעיינות החוכמה. יפתח לך מעיינות החוכמה, בעזרת השם אתה תשיג את מה שאתה רוצה. זה שאיפות. לכל אחד ואחת, אותו דבר בת ישראל. תשאפי להיות אישה מיוחדת. אשת חיל מי ימצא ורחוק מפני מכרה. אישה מיוחדת, טובה, חכמה, צדיקה, שכל חברה שתהיה לה בעיה, יהיה לה כתובת להרים לך טלפון, ואת תהיה הכתובת לעזור לה. שכל בחורה שתצטרך אחרי לידה, עזרה, ראשונה היא פונה אלייך. תעשי לי יוגה, תעשי לי אוכל, אני יולדת, אני כך, אני כך, אני כך. תעזרי לי כדי שאני אוכל לטפל בילדים שלי. תשאפי להיות אישה מיוחדת, את תזכי להיות אישה מיוחדת. לא תשאפי להיות אישה מיוחדת, תהי אישה רגילה. אישה רגילה, לפעמים מורמרת, לפעמים אישה שכל הזמן רק אומרת מה יצא לי מהחיים ומה יצא לי מזה. הכל תלוי בידיים שלנו, אחים יקרים ואהובים שלי. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, אבל אתם צריכים להבין שהעולם הזה זה שיתוף פעולה בינינו לבין בורא עולם. התוצאות לא בידיים שלנו. התוצאות לא בידיים שלנו, בהחלט. יש בן אדם שזוכה שיש לו רב טוב, יש בן אדם שזוכה שאין לו רב טוב. יש בן אדם שזוכה שיש לו רב שמלמד אותו דברים טובים, יש אחד שמזכה, הרב שלו מלמד אותו דברים לא טובים, בעוונות הרבים גם זה יכול לקרות. את מי הקדוש ברוך הוא מזכה שיהיה לו רב טוב, שילמד אותו דברים טובים, שילמד אותו הנהגות טובות? את מי שבאמת רוצה להיות טוב, מי שרוצה להיות בן אדם טוב. עכשיו אני שואל אתכם, אתם רוצים להיות אנשים טובים? אתה רוצה להיות בן אדם טוב? אתה יודע מה זה בן אדם טוב? זה בן אדם פראייר. בן אדם טוב זה בן אדם פראייר. כן, בהחלט, ידרכו עליך, ירמסו עליך, יפגעו בך, ידברו עליך, ייקחו לך. מילה אתה לא מוציא, אחי. אתה מבליג, אתה שותק. אתה מוכן להיות פראייר? אבל בשכונה לא גדלנו ככה. בשכונה אמרנו, מה זה? מי, אני, מה, אני פראייר? נכון? מה, אני פראייר? זה היה הסלנג. מה, אני ותרן? כן, אני פראייר. אני לא מתבייש לומר, קיבל עם ועדה, רבותיי, אני יגאל כהן הקטן, מודיע בפניכם, אני פראייר גדול. פראייר גדול. אני מבקש, אל תבקשו מני הלוואות, למה הרבה אנשים מנצלים את זה ולוקחים מני הלוואות, השתבח שמולה, עד כמה אנשים לוקחים מני הלוואות כל פעם, כל פעם. וכל פעם מחדש מצליחים לשכנע אותי, ולא מחזירים. וואלה, אני לא פוגע, לא מאיר, לא יורד לחייו. אני יודע, אם אני טוב, הקדוש ברוך הוא טוב. אתם רוצים להיות טובים? בואו נלמד ביחד עכשיו, אחים יקרים. אחרי שיש לנו שאיפה טובה לגדול, למידות טובות, עוד שאיפה שאני חייב לומר לכם, אחים יקרים שלי. ותדעו לכם שהשאיפה הזאת היא השאיפה הכי גדולה שיכולה להיות לכם בחיים. מי רוצה להיות בעל מידת ענווה אמיתי? בעל מידת ענווה אמיתית. מי רוצה להיות בן אדם שאם חס ושלום? אני אספר לכם סיפור, סיפור אמיתי, שכותב אותו הרמב״ם בפירוש המשניות, וזה דוגמה לרצון של האדם. אחים יקרים ואהובים שלי, הרמב״ם מספר בפירוש המשניות. אני יודע שזה ישמע לכם קצת הזוי. ישמע לכם, אבל ברצון פנימה של האדם, מי ששואף להגיע למדרגה הזאת, הוא יעוף למעלה, אחים יקרים שלי. הוא יעוף למעלה. מספר הרמב״ם, שאלו את אחד החסידים, בפירוש המשניות, פרק ד' במסכת ברכות. שאלו את אחד החסידים, מה היה היום הכי משמח שלך בחיים? מה היה היום הכי משמח שלך בחיים? אמר אותו חסיד, יום אחד הוא נסע, הוא שט באונייה. הוא היה באונייה עם עוד הרבה אנשים. והוא ישב שם כאחד מפשוטי העם, בגדים פשוטים, יושב ככה, אתה יודע, במקומות שכל האנשים הפשוטים יושבים. ישב שם כמו אחד העם. קם אחד הערלים, אחד מהגויים, ראה אותו וכל כך זלזל בו, כי הוא היה נראה בן אדם פשוט, מחילה מקבותכם, קם ועשה עליו קטנים. והשתין עליו. קם ליד כולם ועשה עליו קטנים. אומר, באותו רגע לא הרגשתי בליבי ביזיון ולא במאומה. הוא לא הרגיש ביזיון ופחיתות כבוד מהמעשה הנבזה שעשו לו.
يعني לא קרה כלום. אומר, זה היה היום הכי שמח שלי בחיים. למה? הוא הבין שהוא הגיע למדרגה כל כך גבוהה, שעושים לו כזה מעשה נבזה, כזה מעשה לא יפה, ועדיין הוא לא מרגיש שהוא פגוע. מי מהנוכחים פה, מהצדיקים ששומעים אותי עכשיו, רוצה להיות כזה צדיק, שמוכן שיעשו לו כזה מעשה, והוא לא ייפגע, ולא ירגיש גאווה, ולא ירגיש שום דבר. לא יתייחס אליו בכלל. לא יתייחס אליו בכלל. כמו חס ושלום, כמו כלב שהולך ונובח, לא מתייחס אליו. מי רוצה להגיע למדרגה כזו? זה נקרא רצון. זה נקרא רצון. אתה רוצה להיות צדיק? אתה רוצה להיות בן אדם מיוחד? אתה יודע מה אתה מוכן להקריב בשביל זה? אתה מוכן להקריב בשביל זה? אתה מוכן להיות וטרן? שמישהו ידבר עליך מילה רעה ואתה תשתוק? מישהו יגיד עליך חס ושלום משפט רע ואתה תשתוק? מישהו חס ושלום ייקח לך כסף ואתה תשתוק? אתה מוכן להיות, להקריב את זה בשביל השם יתברך? אני יודע שהתשובה היא כרגע לא. הרב, הגזמת. איפה הלכת? מה, אני עד כדי כך סמרטוט? אני לא רוצה להיות שם. וזה הבעיה. כשאני לא רוצה להיות שם, השם לא יביא אותי לשם. אבל אם הייתם יודעים איזה מדרגות אתם יכולים להשיג אם תגיעו לשם, כמה תורה השם יזכה אתכם, כמה דברים גדולים תעשו בחיים שלכם אם תגיעו למדרגה כזו של ענווה, אתם תבואו אליי אחרי השיעור ותגיד לי, הרב, אני רוצה להיות שם, תן לי עכשיו דף, תרשום לי על נייר, מה אני צריך לעשות? אני שם. תגרה לך את הרצון. רב חיים מוולוז'ין אומר, שמי שיזכה בענווה כמשה רבנו, יזכה בתורה כמשה רבנו. כגודל הענווה שהייתה ביהודי הזה, כך גודל התורה שהייתה בו. כלומר, במילים אחרות, אחים יקרים שלי, מי שיזכה למדרגה הגבוהה הזו של ענווה אמיתית, שאנחנו מה כי תלינו עלינו, כמו שלומדים בפרשת השבוע, הוא יזכה למדרגה שהקדוש ברוך הוא ישפוך עליו דברים עד בלי די. ככל שתהיה אדם גדול יותר ועוזר יותר, השם יהיה איתך יותר. הצדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. מה זה צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים? אותו צדיק שישב בספינה ועשו עליו את מה שעשו עליו, הוא גוזר על הקדוש ברוך הוא עכשיו שהאישה הזאת תהיה בריאה, והיא תהיה בריאה. ותגזר עומר ויקום לך. אישה צדיקה, אישה שזוכה להגיע למדרגה של אישה צדיקה, שמבטרת, שנותנת, שעוזרת, שמפרגנת לאחרים, שעושה דברים טובים לאחרים, משתבח שמו לעד, הקדוש ברוך הוא מרים אותה לגבהים אדירים. מחובר לקדוש ברוך הוא כמו מגנט. אתה יחד עם הקדוש ברוך הוא בכל מה שאתה עושה. מה זה מחובר לקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד? אתם חושבים שמי שהוא מסכן ושותק הוא מסכן? הפוך על הפוך, מי שעונה בחזרה הוא מסכן. אותו אדם שיש בו גאווה, הוא המסכן. אותו בן אדם שמחזיר חזרה, שנוקם ונותר, הוא המסכן. כשמישהו עושה לך רע, אל תתייחס אליו, כי הוא הבן אדם המסכן. אתה הבן אדם המושלם, הוא הבן אדם המסכן. אל תסתכל עליו, אל תראה אותו ממטר. אל תענה לו ואל תרד לרמה שלו בכלל. ואל תרגיש שחז ושלום פגעו לך בכבוד. למה? כי אתה רוצה להגיע למדרגה גבוהה. אחים יקרים ואהובים שלי, בוא נעשה רגע סדר ברצון שלנו. הזוהר הקדוש אומר, במילים פשוטות, כל ענייני העולם הזה תלויים ברצון של האדם. איך השם שלך צדיק תזכיר לי? עדן. עדן. תשמע, עדן היקר והאהוב שלי. יש לך עיניים טובות, יש לך לב זהב, לב יהלום. זכיתי שאתה בא לשמוע אותי. זה מתנה שלי. תקשיב לי, עדן היקר. אני לא יודע לאן אתה רוצה להגיע בעוד 30 שנה, בעוד 20 שנה. אני מקווה שיש לך חלומות טובים. להגיע למקומות טובים. עדן, הרב עדן. מזכה הרבים עדן, האדם הגדול עדן, המנהיג עדן, משהו מיוחד שיהיה בעדן הזה, אוקיי? זה תלוי בך? לכאורה לא. זה לא תלוי בך. יהיה לך כסף, לא יהיה לך כסף, זה מן אללה, ישתבח שם עולד. בורא עולם מחליט שישפוך עליך, ישפוך עליך בכמויות. קשיבו, אני עושה איתו משחק קטן, כדי להסביר לכם בצורה הכי טובה שאני יכול, מה זה רצון של בן אדם. אני מקווה שתבינו את זה. שתבינו את זה. זה לא רק בזה. אז אני אתן דוגמה עכשיו על עדן, שהכוונה היא לכל אחד ואחד מכם. עדן עדיין רווק.
נכון? עוד לא התחתן. הוא רוצה להתחתן עם אישה, זה תלוי בו או לא תלוי בו? זה לא תלוי בו. אני אומר בתכלס, במציאות, עזבו רגע את הרצון בצד. במציאות, למצוא אישה טובה להתחתן איתה, זה תלוי בו או לא תלוי בו? לא תלוי בו. למה לא תלוי בו? הוא צריך קודם כל לפגוש אותה. נגיד ויש פה עכשיו בחורה טובה בשביל עדן, כן? שהלוואי שיום אחד יזכה להיות שותף בדבר הזה, לשדך שידוכים, לחבר בין בני ישראל לבנות ישראל. בינתיים יש בשיעורים גברים ונשים, אבל לא מצליחים לעשות את החיבור. אבל בעזרת השם, עוד חזון למועד. בחורה טובה, נגיד יש פה עכשיו בחורות, ברוך השם, טובות, רווקות, עדן רוצה למצוא בחורה טובה להתחתן איתה. אבל השאלה אם היא תרצה לפגוש אותו. כדי להשיב אותם על שולחן אחד, זה לא תלוי בו רק. זה לא, אנחנו לא נמצאים פה בבגדד, אני יודע, בסודן, שהוא משלם לאבא של 5,000 גמלים, והוא מקבל אותה, השתבח שמו לעד, הוא מקבל אותה לשולחן מוכנה, והתחתנת איתו והכל. אנחנו במדינה דמוקרטית. הגברת רוצה לפגוש אותו, את עדן, או לא רוצה לפגוש את עדן? תלוי בך עדן? לא מאמי שלי, בנעלה, השתבח שמו לעד. בורא עולם יזרוק, תגיד לך, אין לך את הבחורה עד אליך. תסתכל אליך, תגיד לך, עדן, אתה בדיוק הציור שלי, ככה חלמתי אותו, ככה חלמתי את בעלי. עיניים כחולות, יפה תואר, יפה מראה, אותך אני רוצה. זה לא בידיים שלו. פרנסה בידיים שלו, לא בידיים שלו? לא בידיים שלו. למה לא בידיים שלו? הוא יכול לעבוד מהבוקר עד הערב, ולבית סוף החודש אומר, פשיטת רגל, לך תתבע עכשיו, דבר למנורות. דבר ללוסטרה, דבר למנורה. יכול להביא כסף, לא יכול להביא כסף. תגידו לי, מה עם בריאות? בידיים של עדן או לא בידיים של עדן? לא בידיים של עדן, נכון אליהו? לא בידיים שלו. מזכה הרבים. עדן רוצה להיות מזכה הרבים. רוצה לעשות אפליקציה. אפליקציה, רוצה בעזרת השם לעשות אפליקציה, בעזרת השם שתקרב יהודים לעם ישראל. לימוד תורה, לא יודע איזה רעיון. בידיים שלו, לא בידיים שלו? לא בידיים שלו. למה לא בידיים שלו? הוא יכול לעשות אפליקציה, אף אחד לא יסתכל עליה. אף אחד לא יסתכל עליה. מה, יש לך... לא, אני לא בא לצחוק, חס ושלום. אני אומר לך את האמת. הנה, דוגמה, אני ניסיתי לעשות שידוכים, לא הלך לי. יש לנו בשטחניות, ביבי העומר. פתחנו באתר אינטרנט, מי שבחורות, בחורים שרוצים למצוא שידוכים, אז בחורים נרשמו פה, בחורות נרשמו פה, הביאו את התנאים. אחותי היא שטחנית, אומרת לי, הרב, ניסיתי לעשות שידוכים, נפגשו ביניהם, הבחור והבחורה נפגשו ביניהם, אבל לא הלך. לא יצא שידוך לפועל. ניסיתי. בידיים שלי? לא בידיים שלי. אתה יכול להוציא אפליקציה, נמלים, כל היום רק ג'וקים יראו אותה, אף אחד לא יראה אותה. אף אחד בעולם לא מעניין אותו לראות אותה. אבל אתה יכול להוציא אפליקציה בארבעה ימים, 20,000 הורדות, אחי. מי הוריד, מי נתן חן בעיני העם? הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד. אז מה אתה רוצה ממני? אם זה לא בידיים של עדן, אז איך אני אומר לו, עדן, תעשה עדן, תרצה, עדן, תרצה. יש שלושה דברים, שלושה דברים כדי שפעולה תצא לפועל, חייבים להיות שלושה דברים שיקרו בדבר הזה. אחר כך אומר חובת הלבבות. הדבר הראשון זה הרצון. הדבר הראשון זה הרצון. קודם כל אתה צריך לרצות. מתעורר רצון, נכון? רצון להוציא אפליקציה. נכון, נגיד, שכחת פעם להניח תפילין, אמרת לעצמך, וואלה, אם היה לי מישהו שיזכיר לי להניח תפילין, הייתי מניח תפילין. אז בא לך עכשיו רצון, התעורר בך רצון לעשות פעולה, איך אני עכשיו בעזרת השם רוצה לעשות אפליקציה לזכות את הרבים. יופי. זה דבר ראשון. כל, באתם לשיעור היום. הגעתם לפה, זה תוצאה. לפני כן קרו כמה דברים. דבר ראשון, רצית לבוא לשיעור. בלי רצון, חבל לך על הזמן, נכון? הדבר הראשון, הדבר הראשון שגורם לפעולה אצל האדם, זה הרצון, מתעורר בך רצון. אני רוצה עכשיו ללכת ולזכות את הרבים. אז שמתעורר רצון, נקודה ראשונה זה רצון. אחרי זה, תכנון. אני מתכנן איך אני עושה את אותה פעולה. מה זה אני מתכנן איך אני עושה את אותה פעולה? אני יושב וחושב, אוקיי, אני אוציא אפליקציה כזאת, אני אעשה ככה, אני לא מבין באפליקציות, אבל אני רוצה עכשיו לזכות ישראל שיניחו תפילין כולם, אני רוצה שיניחו תפילין, אז אני מדבר עם זה, מדבר עם זה, איך אני עושה את זה, איך אני עושה את זה, איך אני עושה עם זה. לוקח איש מחשבים שמבין בדבר הזה, אומר לו, יש מצב שאנחנו מתכננים כזה דבר? מתכנן, מתכנן, מתכנן. זה השלב השני. רצית לבוא לשיעור, רצית בהתחלה, אבל זה לא מספיק, נכון? תכננת, הרמת טלפון, עוד לא הרמת טלפון. אמרת, אני ארים טלפון לעדן, עדן אמר, אני ארים טלפון אליו, וזה אמר, אני ארים טלפון אליו. שלושתכם ביחד, תכננתם, איך מגיעים לשיעור, בשעה 10 אנחנו יוצאים, 9:30 אנחנו יוצאים, 10:30 אנחנו מגיעים לשיעור.
זה הרי תכנון. והפעולה, בסופו של דבר, מדליקים את האוטו ונוסעים, מגיעים לפה פיזית. זה הפעולה. שלושה דברים צריכים לקרות כדי שיצא משהו לפועל. דבר ראשון זה רצון, דבר שני זה תכנון, דבר שלישי, פעולה. נכון? קנית בית, קודם כל רצית לקנות בית, כל בן אדם שקונה בית בשעה טובה ומוצלחת, סגר היום, קניתי בית במקום כזה וכזה. שילמתי, עשיתי העברה, סגרנו חוזה, קניתי בית. סגרת חתונה. כדי לסגור חתונה, איך אתה סוגר חתונה? פגשת בחורה, רצית אותה, נפשך חשקה בה, הגעת למסקנה שהיא טובה לך, רצית אותה, תכננת איך אני מציע לנישואין, הצעת לנישואין, ובאת ועשית פעולה. אמרת לה, אני רוצה שתתחתני איתי. זה שלושה דברים שצריכים להיות אצל כל אדם. אדם שקונה בית, קודם כל רוצה, אחרי זה, אחרי שהוא רוצה, הוא מתכנן, אחרי שהוא מתכנן, הוא יוצא לפועל, בסופו של דבר, הפעולה היא, הוא קונה את הבית, משלם את הכסף וכו'. אחים יקרים, אומר חובת הלוות, דבר מאוד פשוט. הרצון והתכנון בידיים של האדם. הפעולה בידיים של הקדוש ברוך הוא. רצון בידיים שלך. בזה הקדוש ברוך הוא לא מתערב. לעשות פעולה, גם פעולה רעה, צריך שיהיה רצון. חס ושלום, בן אדם שרוצח מישהו, הוא קודם כל רוצה לרצוח אותו, חס ושלום, חס ושלום. הוא קודם כל רוצה לרצוח אותו, אחרי זה מתכנן איך לרצוח אותו, ואחרי זה רוצח אותו. ברצון שלך, הקדוש ברוך הוא לא מתערב. ברצון של בן אדם, הקדוש ברוך הוא לא מתערב. זה סוד הבחירה החופשית. בעולם כולו, הקדוש ברוך הוא לעולם לא מתערב לבן אדם אם לעשות טוב או לעשות רע. חזרת הביתה, אשתך עכשיו תחייך אליך שזה מעשה טוב, או תכעס עליך שזה מעשה רע, בזה הקדוש ברוך הוא לא מתערב. בחירה חופשית שלך, להניח תפילין היום או לא להניח תפילין היום, בחירה חופשית של הבן אדם. יש בן אדם שמחליט להניח תפילין, יש בן אדם שמחליט לא להניח תפילין. יש בן אדם שמחליט לבוא לשיעור תורה, יש בן אדם שמחליט לא לבוא לשיעור תורה. זה בקדוש ברוך הוא משאיר בידיים שלך. את הרצון הנקי הזה, לבוא לשיעור תורה או לא לבוא לשיעור תורה, הקדוש ברוך הוא לא החליט בשבילך. הכל הוא יעשה, האוטו נדלק, זה הוא החליט. שהכל בסדר שהגעת מראשון, נכון? שהגעת מראשון עד לפה והכל היה בסדר, זה הקדוש ברוך הוא דאג. הלב שלך עובד, זה הקדוש ברוך הוא דואג. הריאות שלך מחמצנות, שיהיו בריא, שתהיה בריא עד 120. היום כבר אני אומר, ריאות מחמצנות זה לא מובן מאליו. הקורונה הזאת היא הורסת הריאות בעוונות הרבים. הורסת הריאות, אמרו לי שמי שחווה קורונה, במצב קשה שהקורונה מגיעה גם לריאות, מחוררת לו את הריאות, עושה אותם כמו אבן. הריאות נהיות כמו אבן בעוונות הרבים. ריאות מחמצנות, כמה צריך להגיד תודה רבה לבורא עולם שהריאות שלנו מחמצנות. סיטואציה צריכה להיות 97 עד 100. כשהריאות לא מחמצנות, היא מגיעה ל-70-80%, זה נקרא מצב קשה בבית חולים. השם ירחם ויציל. אנשים צעירים, 48-49, עכשיו אומר לי אחד מהתלמידים שלי, שכן שלי, לקחו את אשתו לבית חולים, צריך להתפלל ברחמים על הקדוש ברוך הוא, ישתבח שמו לעד שיציל אותה. יש לה 6 ילדים קטנים. מה זה? איך אפשר להשאיר אותם ככה לבד? חס ושלום, השם ירחם ויציל. צריך לקרוא את השמיים שהקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה, בעוונות הרבים. זה בידיים של הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא משאיר בידך? את הרצון שלך הפנימי, את הרצון שלך לעשות מעשים טובים, את הרצון שלך להגיע לגדולות, את הרצון שלך לעשות מעשים טובים בעם ישראל, לעשות מצוות, ללמוד תורה, לתת צדקות, לזכות את הרבים, ללמד תורה אחרים, לחבק בן אדם אחר, לעזור לבן אדם אחר, להביא אותו איתך לשיעורים ביחד, לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, להתפלל לקדוש ברוך הוא, לקרוא תהילים על עם ישראל, לעשות דברים טובים למען עם ישראל, הרצון שלך זה הדבר היחיד שנשאר בידיים שלך. ועל זה אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש לך רצון, עכשיו אני חוזר לעדן. עדן רוצה בחורה טובה. עדן רוצה להתחתן עם בחורה טובה, עדן רוצה פרנסה טובה, עדן רוצה בריאות, עדן רוצה לזכות את הרבים. מתי הקדוש ברוך הוא יזכה את עדן, אומר הזוהר הקדוש? כשלך יהיה רצון אז להתחתן עם בחורה צדיקה. מה אתה אומר? יש לי את זה? לא בטוח, אחי. בחורה צדיקה זה אומר שהיא תתלבש בצניעות. היא תהיה צנועה.
גם היא תהיה יפה, היא לא תראה את היופי הזה לחברים שלך. רק לך היא תראה את היופי שלה. יש כאלה שלא אוהבים את זה. אומר, מה, אני רוצה שכולם יראו את היופי של אשתי, שוטה שבעולם. אשתך צריכה להיות יפה בשבילך. אתה רוצה להתחתן עם אישה? אני מכיר אנשים שביטלו שידוכים רק בגלל מה יגידו החברים שלי על הבחורה. כלומר, כשהחברים שלי יראו בחתונה את הקלה, והיא לא תהיה יפה לשיטתם, בשבילו היא יפה. אבל לשיטתם היא לא תהיה מספיק יפה, הוא ביטל את השידוך. אז זה לא רוצה בחורה צדיקה. אתה רוצה בחורה שתהיה יפה בעיני אחרים, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לך בחורה צדיקה. אתה רוצה באמת בחורה צדיקה, בחורה ותרנית, בחורה טובה, יראת השם, שבעזרת השם תגדל אותך ותעשה אותך גדול, אתה מוכן לוותר קצת על יופי? אתה מוכן לוותר קצת על כסף? אתה מוכן לוותר על שאר דברים כדי לקבל את הבחורה? זה נקרא הרצון עם מסירות נפש. עם מסירות נפש אמיתית, לא רצון לבד. אני רוצה להיות מיליונר. שאל אותי בשיעור, בשבת בשיעור, בן אדם אומר, אני רוצה להיות מיליונר, למה שהם לא עושה אותי מיליונר? אמרתי לו, אתה לא רוצה להיות מיליונר. אומר לי, למה אני לא רוצה? אני רוצה. אמרתי לו, לא, אתה לא מוכן להיות מיליונר. אתה מוכן לעבוד כמו חמור בשביל להיות מיליונר? אני מכיר בן אדם, פגשתי אותו במיאמי עכשיו. הוא אומר לי, הוא מיליונר גדול. אומר לי, עד גיל 35 הוא לא התחתן כי לא היה לו זמן, הוא כל היום היה בעבודה. 24 שעות, 7, הוא היה מוכן, הוא היה יושן במטוסים, גר במטוסים. הונג קונג, קולומביה, אנגליה, צרפת, ניו יורק, מיאמי, כל היום במטוסים, למכור יהלומים, למכור יהלומים, למכור, לקנות יהלומים, למכור יהלומים כדי להיות מיליונר. הוא רצה להיות מיליונר, והיה מוכן למסור נפש בשביל זה. ועד היום הוא יכול לעבוד 8 שעות, 9 שעות בלי לאכול, בלי לשתות, כשיש לו עסקה טובה, העיקר להביא את $100,000-$200,000 כדי שיוכל להיות מיליונר. הוא בן אדם כזה שיש לו רצון והוא מוכן למסור נפש על הרצון. הוא מוכן להילחם בשביל הרצון שלו. כלומר, לא רק רוצה ובזה נגמר. יש בן אדם שרוצה פלאפל, אבל הוא מוכן ללכת 3 קילומטר ברגל בשביל לקבל לאכול פלאפל. יש בן אדם רוצה פלאפל רק אם יביאו לו פלאפל. אם לא יביאו פלאפל, אז הוא לא ירצה פלאפל. זה לא נקרא רצון אמיתי. כשאני מדבר שהזוהר הקדוש אומר שכל הענייני העולם הזה תלויים ברצון האדם, מה זה ברצון שלך? אתה מוכן למסור נפש על שלום בית? אתה רוצה שלום בית, איתמר? אתה רוצה שלום בית? אתה מוכן למסור נפש על זה? לא כל כך. זה קשה. נכון? מה, אני פרייר? מה, אני פרייר שתצעק עליי ואני אשתוק? אתה מוכן להיות פרייר? כן, אני רוצה להיות פרייר. אתה מוכן למסור נפש על זה? אתה בא הביתה, מחוות עליך, בום! שלום אשתי, מה העניינים? שלום? אין שלום לרשעים, אמר השם. בואי, צועקת ויוצאת עליך. צודקת אשתי יקרה, מחזיר לה את המחוות, בבקשה אשתי יקרה. מדע בדיוני זה, אה? לא מוכנים, אומר לך הקדוש ברוך הוא עכשיו, איתמר היקר והאהוב שלי, נשמה טהורה שלי, ביום שאתה תזכה להגיע למדרגה כזאת, שאשתך, סתם חס ושלום, אשתך לא כזאת, נותן דוגמה, אבל הרגשת את המחוות בום, פוגע בך, ואתה מוריד את הראש, קחי אשתי היקרה, דע לך, באותו יום תרים לי טלפון, אני רוצה שתתפלל עליי, כי אתה באמת הגעת למדרגה של צדיק. מה שאתה תגזור, הקדוש ברוך הוא יעשה. מה שאתה תגזור, הקדוש ברוך הוא יעשה. כשאתם תהיו מזכי הרבים, עדן, כשאתה תהיה מזכי הרבים, אתה תהיה ככה עם הקדוש ברוך הוא. אתה תגזור, והקדוש ברוך הוא יעשה. זה לא נשאר לשווא, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. כשאתה בא ללמוד תורה, אחי יקר שלי, אתה עכשיו בדרגה של מלאכים. אתה בדרגה של מלאכים. הרצון שלך להגיע למדרגות קבועות הוא רצון של שאיפה להיות קדוש כמו מלאך. ועד שאתה מגיע לכמו מלאך, אתה קרוב לקדוש ברוך הוא, כלומר אתה קרוב עד שם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת, ותגזר עומר ויקום לך. מה שאתה גוזר הקדוש ברוך הוא מקיים, כי הגעת למדרגה של צדיק. אם אתה רוצה להגיע למדרגה של צדיק וטוב, לעשות טוב לאנשים, לא לעשות רע לאנשים, להיות בן אדם טוב, עין טובה. אתה יודע מה זה עין טובה? שאני רוצה שיהיה לך טוב, אחי. אני רוצה שיהיה לכולם טוב. שאני הולך ברחוב, אני רוצה שיהיה לכולם טוב. אם אתה מגיע למדרגה כזו, שאתה באמת, באמת, באמת רוצה שיהיה לאחרים טוב, ואתה מוכן למסור נפש על זה, גם אם מישהו ירע עליך, אתה תחפש לעשות לו טוב. כשאתה תגיע למדרגה הזו,
אשריך ואשרי חלקך בעולם הזה ובעולם הבא. הקדוש ברוך הוא יחזיר לך עדן. יחזיר לך בפרנסה, יחזיר לך בהצלחה, בזיכוי הרבים, יחזיר לך בכל הדברים הטובים. אתה תגיע למסעדה, יפתחו לך שולחנות, אחי. ולא בגלל שרצית את זה, בגלל שרצית לעשות נחת רוח לבורא עולם, והקדוש ברוך הוא נתן לך את זה. כלומר, עכשיו שאני אומר לכם מה זה רצון, רצון שלך להיות צדיק אמיתי, להיות ותרן, להיות בן אדם טוב, אותו דבר על שמחה. אתה רוצה להיות שמח? אתה רוצה להיות שמח? אתה מוכן לעשות הקרבה למען זה? אני רוצה ברשותכם לסכם את השיעור. לסכם את השיעור ולומר ככה, במילים פשוטות. כל הבחורים והבחורות ששומעים אותי עכשיו, כל אחד יש לו קופסה שאליה הוא שואף להגיע. הרב דוד פריאוף היקר, לאן אתה שואף להגיע בחיים שלך? לאן אתה רוצה להגיע? אל תגיד הרב יגאל כהן, כי זה קטן מדי. אתה שואף להגיע להרבה יותר. הרבה יותר. לעשות טוב בעם ישראל. לקרב את עם ישראל, ואל תשכח להיות תלמיד חכם. כי רק תלמיד חכם יכול להוציא החוצה. אם יש לך משהו למכור, יקנו. אם אין לך מה למכור, לא יקנו. אתה צריך להיות מלא בתורה כדי לשאת לאחרים. תשאף להיות גדול בתורה, תגיע להיות גדול בתורה. תשאף לדעת ארבעה חלקי שולחן ערוך, אתה תגיע לדעת ארבעה חלקי שולחן ערוך. קודם כל צריך שאיפה. כל אחד ואחד מכם, אליהו היקר והאהוב שלי, אתה שואף להיות בן אדם גדול, תהיה בן אדם גדול. תשאף להיות בן אדם קטן, תגיע לקטן. ואני אומר לך שהקדוש ברוך הוא נתן לך יכולות להיות אדם גדול. תשאף לשם קודם כל. תרצה להגיע לשם. אחרי ששאפת להגיע למקום גבוה, עכשיו אתה בדרך הנכונה. תשאף להיות עם מידות טובות, מידת הענווה. אם מישהו פגע בך ונפגעת והחזרת לו, תבכה על זה לקדוש ברוך הוא, איך לא הגעתי למדרגה שאני שותק, מבליג וממשיך הלאה. כי אתה רוצה לשאוף להגיע למדרגה כזאת. כלומר, אני רוצה לשאוף להגיע למדרגה של בעל מידת ענווה, שמוכלל, שמבליג ולא נפגע בכלל. וממשיך הלאה בחיים שלו. שלא מפריע לו על שום דבר. שאיפות. כי הביאו אתכם מקומות טובים. לכל אלו שהם נשואים ושומעים אותי, תשאפו להגיע לשלום בית אמיתי, אהבה ואחווה, ודבק באביו ואימו, ועזב את אביו ואימו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד, שאתה שואף להגיע עם אשתך להיות מצב של ככה, שאתה אוהב אותה והיא אוהבת אותך, למצב שאשתך אומרת עליך, בעלי היקר, אתה הבעל הכי טוב שיש עלי האדמות, כי אתה עושה לי טוב, כי אתה משמח אותי, כי הקדוש ברוך הוא שמח בזה. אותו דבר אישה, צריכה לשאוף להגיע למדרגה שבעלה יגיד לה, את האישה הטובה ביותר בעולם, כי את עושה לי טוב בחיים שלי, כי את אישה שמפיצה אור, אישה שמפיצה טוב, אישה שמפיצה דברים טובים, כי את אישה כזו, כי את רוצה להיות כזו. אבל אם אתה, אחרי שיש לך שאיפה הכי יקר שלי, תגרה את הרצון. אני לא יודע, אין לי, אני מתפלל לקדוש ברוך הוא שתן לי את המילים הטובות. בואו נגיד לכם את זה אולי במשפט קצת שונה. אם הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם להיות צדיקים, אתם תחיו בגן עדן בעולם הזה. אם אתם תזכו להיות צדיקים, אתם תהיו בגן עדן בעולם הזה. יהיה לכם הכל. לא יחסר לכם כלום בחיים שלכם. תרצו להיות צדיקים, ותרצו למסור נפש על זה להיות צדיקים. תרצו להיות צדיקים, ותהיו מוכנים למסור את הנפש על זה. הכוונה היא, כל מאמץ שאצטרך לעשות בחיים שלי, כדי להגיע למדרגה של בן אדם צדיק, אעשה. למה? כי אני רוצה להגיע למדרגה הזו, כי שמה אני אהיה ככה עם הקדוש ברוך הוא. אני אהיה מחובר לבורא עולם משתבח שמולד. לא בגלל שיקראו לי כבוד הרב, זה לא מעניין. לא בגלל שיתנו לי מסעדות, זה לא מעניין. אני אשלם על המסעדה שלי, זה בסדר. יש לי כסף, אני יכול לשלם על מסעדות. לא צריך את זה. ברוך השם, לא חסר לי כלום. אני רוצה להגיע למדרגה הזו, להיות בן אדם טוב, כי בן אדם טוב חי בגן עדן. כי בן אדם צדיק הוא שמח כל הזמן. וזה אחת השאיפות שאתם צריכים להגיע אליהם, האחים יקרים והאהובים שלי. אני רוצה להיות אדם שמח כל ימי חיי. בן אדם שמח באמת. ואני מוכן למסור נפש על זה. אני מוכן למסור נפש על זה. כל דבר שאצטרך לעשות בשביל להגיע למדרגה הזו, אעשה כדי להגיע למדרגה הזאת. אחים יקרים והאהובים שלי, תהיו מזכי הרבים. תהיו אנשים גדולים. הרב לניאדו, בעזרת השם יתברך, בעוד 100 שנה, מי שיעבור ברחוב עוזיאל, אתה יודע, מי שעובר עכשיו ליד איפה שעבר, איפה גר הרב שח, הנה פה גר הרב שח. ליד הרב כדורי, הנה פה גר הרב כדורי. ליד הבית של הרב עובדיה, רחוב הקבלן, אומרים פה גר הרב עובדיה. בעזרת השם עוד 100 שנה,
יעברו פה ברחוב עוזיאל, יגידו פה, גר הרב, לניאדו היקר והצדיק, מזכה הרבים, שעשה נצורות וגדולות לבן עם ישראל. תאמין בזה, תרצה את זה, תשאף לזה. הקדוש ברוך הוא כבר, זה לא תלוי בך, אבל הקדוש ברוך הוא יגלגל הכל שזה יגיע אליך. זוכר עדן? זה לא בידיים שלנו. אבל למי הקדוש ברוך הוא ייתן את זה בסופו של דבר? למי ששאף, למי שבאמת רצה. הוא אמר, קשה לי, אני עכשיו קצת בית חילוני, בית זה, אבל אני אלחם, אני אעשה הכל, אני אתקרב יותר, אני אעשה דברים טובים יותר, אני לא אוותר על יום של לימוד תורה, אני אלחם על זה, אומר הקדוש ברוך הוא, יש לך רצון אמיתי? אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא כבר אומר, אני אסדר אותך. אותו דבר בכסף. בכסף, תמיד, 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 תשאפו שיהיה לכם לפחות אברך שאתם מחזיקים אותו. אברך זה לא הרבה כסף, זה 1,000 שקל בחודש. 1,000 שקל בחודש זה אברך. תשאפו כל אחד מכם שיהיה לך לפחות 1,000 שקל בחודש שאתה נותן לאברך שילמד תורה בכולל. יעני זה הספתח של הבוקר. או יחזיק אותו בארוחת צהריים. אתה תחליט כבר לבד. אבל אל תגיד אני רוצה כסף בשביל עצמי. אני רוצה כסף בשביל להחזיק 3 אברכים, 4 אברכים, 10 אברכים. זה נראה לך הרבה. אבל אם אתה תשאף לזה, אתה חושב שאני יגאל כהן הקטן חלמתי שיהיה יום אחד 100 אברכים ביביע עומר? מי חולם? תפגוש אותי לפני 10 שנים, פה במקום הזה, לפני 10 שנים, קודם כל הייתי עם זקן שחור לגמרי, זה מצחיק, אני רואה תמונות לפני 10 שנים, זה נראה כאילו בן אדם אחר לגמרי, בן אדם עם זקן שחור, ותגיד לי עכשיו, התחלתי עם 15 אברכים, תגיד שיום אחד יהיה פה 100 אברכים, ויבנו בניין, הבניין הזה עכשיו, עד עכשיו שמנו עליו כמעט 20 מיליון שקל. 20 מיליון שקל על הבניין, מי היה חולם בכלל מספרים כאלה? אבל רציתי, שאפתי, חלמתי, נלחמתי, והשם זה השתדל, השם התברך ריחם והוא עשה את זה, בסופו של דבר. כל אחד ואחד מכם, אם יהיה לו שאיפות, אם יהיה לו רצונות, אם יהיה לו מסירות נפש, זה לא היה קל. צחקו עליי, באים לי אברכים, בשבת, בליל שבת הייתי עושה פה התרמה. הייתי מדבר עם הציבור, רבותיי, תתרמו. היו באים אליי אברכים, אומרים לי, הרב, יוצאים מבית הכנסת ואנשים מדברים אחרי הגב שלך. מדברים אחרי הגב שלך ואומרים, הוא לוקח את הכסף לכיס שלו, הוא חולם או שהוא יקנה את השטח, הוא לא יקנה בחיים שלו את השטח. צחקו עליי. הכל בסדר. איך אמר הכתוב? צוחק. מי שצוחק אחרון. לא יודע מי אמר את זה. אז זה לא בתורה, אבל לא משנה, זה צוחק מי שצוחק אחרון. יצחקו, הכל בסדר. ברוך השם, השתבח שמולד, אבל הקדוש ברוך הוא שחק לעמו. אל תיתנו לאף אחד שיצחק עליכם ולא יזלזל בכם, ואל תראו אף אחד ממטר. אתם תשאפו, תגדלו, תעשו מעשים טובים. הזוהר הקדוש אומר, זו הבטחה גדולה מאוד. כל מילה דעלמה, טליה ברעותה דליבה. כל ענייני העולם הזה תלויים ברצונו של האדם. שיש לך לב טהור, רצון עז, מסירות נפש, הקדוש ברוך הוא ייתן לך בסופו של דבר להשיג בידו המלאה הרחבה שירה ופתוחה.